אני רוצה לספר לכם על מישהו שהגיע אליי במצב של ניתוק, חרדה מאוד גדולה מהניתוק. הוא היה קצת בתחושה של ניתוק, אבל החרדה שלו מהניתוק הייתה כל כך גדולה שהוא פשוט היה בפאניקה. יש לי את הניתוק, אין לי את הניתוק, אני מנותק, אני לא מנותק, מה קורה איתי? הוא ממש פחד שיש לו את הניתוק. כמובן שזה בגלל כל הדברים שהוא קרא באינטרנט, הוא ממש חשש מכל הפוסטים, פורומים, כל מיני דברים שהוא מצא בגוגל, שממש מתארים את הניתוק כאיזושהי מחלת נפש, שזהו, פשוט אפשר כבר להיפרד מהחיים, להגיד להם ביי ביי. הוא הגיע אליי ממש בסטרס, וגם המשפחה שלו הייתה האמת מאוד בסטרס מהדבר הזה, ממש חששו שכבר צריך להשפז את הילד באיזשהו בית חולים פסיכיאטרי. בסופו של דבר הוא יצא מזה כמובן. אני רוצה לספר לכם איך הוא הגיע למצב הזה, ומה הוא עשה כדי לצאת מזה. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר הדדי ואני עוזרת לאנשים עם חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. אני רוצה לספר לכם על מישהו שהגיע בפאניקה איומה מהניתוק. הוא כל כך חשש מהניתוק שכל הזמן הוא רק שואל אותי, אבל יש לי ניתוק? אבל איך אני יודע שאין לי ניתוק? ואם אני אצא מהניתוק? בואי, ומה הניתוק יישאר לנצח? וככה הייתה איזושהי פאניקה מאוד גדולה סביב הניתוק, וגם המשפחה שלו מאוד חששה מזה של מה אם יש לו ניתוק. קודם כל, איך בכלל התחילו הניתוק? כמה חודשים קודם לכן, לפני שהוא הגיע אליי, הוא עישן קנאביס עם חברים וחווה תחושה של ניתוק, שפשוט נמשכה איתו גם ביום אחרי, יומיים, 3, כמה יום אחרי. כבר התחיל ממש להילחץ, למה אני עדיין מנותק? בדק בגוגל וכמובן מצא את כל הדברים הטובים שגוגל יכול להציע לנו. שכמובן אם נשאל את גוגל, כואב לי בכתף, מה זה יכול להיות? גוגל כבר יגיד לי, התקף לב, מהר לבית חולים, מהר אשפוז, זהו, תכתבי כבר צבא כי את עומדת למות. אז כמובן ככה שגוגל הראה לו את כל הדברים הכי גרועים שיכולים לקרות לו, את כל הפורומים והפוסטים המלחיצים וההיסטריים סביב זה, וזה כמובן הכניס אותו לעוד יותר פאניקה וסטרס. הפאניקה הזו גם מתבטאה בהתקפי חרדה שהם חיצוניים. יש לנו שני סוגים של התקפי חרדה. יש התקפי חרדה שהם יותר, אני קוראת להם חרדה שקטה, כי הם יותר בפנים. אנחנו אולי נראה בסדר כלפי חוץ, אבל בפנים אנחנו ממש נרגיש את הסטרס, ומלא מחשבות וחמי. אנחנו מרגיש ממש את החרדה פנימה, אבל כלפי חוץ אנחנו נראה כאילו בסדר, יושבים והכל בסדר. ויש את החרדה שיותר חיצונית, שאנשים שחווים את החרדה, הם לא שומרים את זה בפנים ומשדרים כלפי חוץ הכל בסדר, אלא להפך, הם מוציאים את זה החוצה, זה יכול להתבטא בזה שהם יצקו, בזה שהם ירוצו, בזה שהם הם בעצם יהיו בתנועה, הם יוציאו את זה כלפי חוץ. החרדה זה אותו דבר, זה עדיין התקף חרדה, פשוט כל אחד מבטא את החרדה בצורה שונה. במקרה שלו היה מבטא את זה כלפי חוץ, ובהתקפי חרדה הוא היה צועק והיה רץ והיה מדבר לפעמים שטויות, הוא היה ממש בהיסטריה ופאניקה, וההורים מאוד נלחצו מזה. אכן, כשההתקף חרדה מתבטא חיצונית, הוא יכול להיות מאוד מלחיץ ומאוד מפחיד, בעיקר למי שלא מבין מה זה התקף חרדה, ולמי שלא חווה את זה, ולא יודע מה לעשות, כי מבחינתו הבן אדם משתגע, מה זה? למה הבן אדם הזה עושה את הדברים האלה? אז באמת ככה, המשפחה שלו מאוד נלחצה מזה, והכניסה אותו עוד יותר לפאניקה ועוד יותר להיסטריה, וככה התחיל איזשהו לופ, שהתחיל פשוט מקנאביס, שהייתה שם בעצם הרעלה של THC, זו הסיבה שזה התחיל לו בעצם, כשהוא ישן שם את הג'וינט עם החברים, החומר היה מאוד מרוכז, היה מעט טבק והרבה מהחומר, והחומר היה מאוד חזק. כשדיברנו על זה, הוא סיפר לי שזה חבר שבדרך כלל מעשן חומר מאוד חזק, והוא ככה רצה ליהנות איתו, ובדקות הראשונות באמת ככה הוא הרגיש טוב, אבל מהר בום הוא התחיל להרגיש את הניתוק, בגלל שמדובר בהרעלת THC, זאת אומרת, הכניס הרבה מהחומר הזה אליו לגוף, דיברתי על זה בסרטון אחר, הסברתי על זה בצורה הרבה יותר מפורטת. ובגלל זה הוא גם חווה יום אחרי זה את הניתוק, בגלל שגם הוא היה בלחץ וסטרס, הוא לא הבין מה קרה לו, הוא היה בשוק, הגוף שלו והמוח שלו היו בשוק ממה שקרה יום לפני, וכמובן עדיין הגוף לא פירק את הכל. בכל מקרה, משם הוא נכנס לתוך לופ. כמה חודשים אחרי זה הוא הגיע אליי עדיין בסטרס, במשפחה עוד בפאניקה, וממש הגדילו כל הזמן את הסיפור הזה. עכשיו, כחלק מהתהליך של לצאת מהניתוק, קודם כל יהיה הקלה בתחושה של הניתוק, ולאחר מכן יהיו עליות וירידות, ואז יהיו התקפי חרדה. אצל בן אדם שהתקפי חרדה מתבטאים חיצונית בזה שהוא צועק ומתפרע ורץ ואומר דברים, זה יכול מאוד להלחיץ אנשים מסביב, אבל צריך להכיל את זה. זאת אומרת, צריך להבין שזה חלק מהתהליך שיהיו התקפי חרדה.
ומה שקרה כל פעם שהוא היה בהתקפי חרדה. התקפי חרדה, כמו שאני אומרת תמיד, זה סימן טוב, זה אומר שעוצמת הניתוק יורדת. כי אם אנחנו מרגישים חרדה, זה אומר שעוצמת הניתוק יורדת, ולכן אנחנו יכולים להרגיש את החרדה. כי הניתוק בעצם מגן עלינו מתחושת החרדה. מה שקרה בכל פעם שהוא חווה את ההתקפי חרדה, המשפחה שלו וההורים שלו היו ממש בסטרס, היו ממש בהיסטריה. אוי ובוי, מה קורה לו? למה הוא מגיב ככה? אז מה עשינו כדי שהוא יצא מזה לגמרי ויוכל לחזור לחיים הרגילים שלו? דבר ראשון, הוא בא אליי במצב די טוב, מכיוון שהייתה שם כבר פאניקה, הייתה שם כבר חרדה. וברגע שיש חרדה, זה אומר שעוצמת הניתוק ירדה. יכול להיות עדיין תסמינים של זה, אבל זה אומר שכבר אנחנו במצב של חרדה, שזה מצב שהוא יותר טוב. דבר ראשון, היה צריך להוריד את עוצמת הפאניקה, להסביר מה זה ניתוק. מכיוון שהשאלה הראשונה שהוא שאל אותי, זה היה, איך אני אדע אם עבר לי הניתוק? ואז הבנתי שהוא תופס את הניתוק כאיזושהי מחלה שיש והיא עוברת, ואנחנו מחכים שהמחלה הזאת תעבור. ואז הסברתי לו, מה זה הניתוק? הסברתי לו שבסופו של דבר מדובר בחרדה. הסברתי לו שההתעסקות שלו בניתוק, היא הייתה שם איזושהי התעסקות מאוד מאוד אובססיבית בניתוק, היא לא נכונה, ולהפך צריך לשחרר, צריך כן לחיות וכן להמשיך את השגרה. הסברתי לו מה זה הניתוק, איך זה נגרם במוח, מה קורה. המלצתי כן לקחת את הקורס הדיגיטלי ולהשתמש בכלים, מכיוון שגם הייתה לו מטפלת רגשית שליוותה אותו, שהיה לו חיבור איתה. ואני דווקא התרשמתי שיש להם חיבור טוב ושהיא עושה לו טוב, וגם שהיא עזרה לו ככה להקל מעוצמת הניתוק, ועכשיו הוא בחרדות. אך אם זו כמה שהיא באמת מאוד עוזרת לו, היא לא נותנת לו כלים להתמודדות עם חרדה, ושאין לה גם כלים לתת לו, אלא יותר כלים של נשימות. גם בקורס יש תרגיל אחד בעצם שמסביר על הנשימות, שהוא אחד שהוא נותן בעצם את הכלים של הנשימות. לי באופן אישי זה פחות עזר. אני חושבת שיש הרבה כלים אחרים טובים יותר מעבר לנשימות, ולכן המלצתי לו שאני חושבת שכדאי שבכל זאת יהיה לו את הקורס, ושהוא ימשיך את התהליך איתה. בעצם כל יום להשתמש בכלים הפרקטיים ולקחת שליטה על המוח, להחזיר את המוח לאיזון לאותו מצב שהוא היה, ויחד עם זאת הטיפולים הרגשיים שבהם הוא נפגש עם המטפלת שלו ומדבר איתה ומשחרר רגשית והיא עוזרת לו ומקלה עליו. בשילוב של כל הדברים האלה הצלחנו להוריד את רמת הפאניקה, והתקפי החרדה כבר היו באים ככה לאט עד שהם נעלמו לגמרי. טיפלנו כמובן גם בחוויה טראומטית בפעם הראשונה כשהוא הרגיש את הניתוק, כשהוא ישן. הייתה שם חוויה טראומטית, ויחד עם זאת חיזקנו את הביטחון ואת האומץ ללכת, לעשות דברים. כשאנחנו עושים דברים שאנחנו מפחדים, אגב הוא הפסיק לעשות הכל, הוא ממש התנתק מהכל. כשאנחנו עושים דברים שאנחנו מפחדים לעשות, שם אנחנו מרגישים את האומץ ואת הביטחון. וכשאנחנו מפתחים יותר את התחושה של האומץ ושל הביטחון, אז יותר בקלות אנחנו יכולים לשחרר את החוויה הטראומטית. הרבה יותר קל לשחרר את זה דרך טיפול בתת מודע. אנחנו עושים כמה דברים כדי לשחרר משם את הרגש השלילי. ובסופו של דבר הוא יצא מזה לגמרי, חזר לחיים שלו, חזר לממש את עצמו, לעשות דברים, גם ללכת, לטייל, חברים, באמת לחיות את החיים שלו. בחור צעיר וכל החיים עוד לפניו, וזה בדיוק הזמן שלו ליהנות עם החברים ולצבור חוויות. הוא באמת חזר לחיים שלו, באמת לחוות חוויות ולחיות עם החברים שלו וליהנות איתם ולצבור עוד הרפתקאות. וככה הוא חזר לחיים שלו. אם הסרטון הזה עזר לכם, נתן לכם תקווה, עזר לכם להבין שבאמת אפשר לצאת מהמצב הזה. אם אתם מזדהים עם הסיפור שלו, באמת אפשר לצאת מהמצב הזה. אם זה נתן לכם ככה איזושהי תקווה, תעשו לייק ותשאירו תגובה כדי שזה יגיע לעוד אנשים ויוכל לעזור גם להם. אם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי, ואני אפגש בסרטון הבא. ביי!